לראשונה מזה כ-70 שנה יצאה קבוצה גדולה של חברים, מבוגרים, ילדים, נכדים, נינים, לביקור חוזר בבית אלפא. ב-1940 חל הפילוג. השמוצניקים והמפייניקים לא הסתדרו זה עם זה. אבל אתם יודעים מה היה שם בכלל? הייתה בוררות. מה שהחליטה הבוררות בעצם זה שהמפייניקים מרמת יוחנן היו צריכים לעבור לבית אלפא, והשמוצניקים מבית אלפא היו צריכים לעבור לרמת יוחנן. קרה לנו נס, וזה קרה בדיוק להיפך. ושוב סיור בעקבות ההיסטוריה של רמת יוחנן, והפעם לגלבוע, ומשם ליעד הסופי בית אלפא. ולמה לגלבוע? כי הוא שוכן מעל בית אלפא. ולמה בית אלפא? כי כמה מחבריו שהתפלגו בשעתו מהקיבוץ נשאו את מיטלטליהם וטפם ונדדו מערבה לקיבוץ רמת יוחנן. בשלולית המים שמנו את הרבה. אני יכולה, אורי, לחזור אל מחוז ילדות רחוק, בו ידעתי פחדים, בכי וצחוק. ממרומי ההר החשוף להשקיף אל העמק באוויר השקוף. יוחנן וגבריאל יצאו לאפונים, על מקלות דהרו ועל מטסים. עפו עפו ציפורים, אל סלות האפונים. אל סדות האפונים, אפו ברינה הצפונים. יוחנן מחפציבה וגבריאל רפפורט, גברוש כמו שמכירים אותו. אז ראשית התאספו כל המטיילים בגלבוע. אולי יהיה להם מזל, ומלבד שפע פרחי האביב יקבלו את פניהם גם כמה אירוסים סגולים. לטייל. אבל תראי איזה פרחים יש פה. אני רוצה גלידה. ואתה? אני רוצה גלידה. בשביל זה באתם? לא באתם לראות פרחים? לא. אני רוצה שערים שיקנו לי גלידה, אבל זה 40 שנה מאוחר מדי. אוי אוי אוי. וגם אני רעב, כי אני רוצה לאכול גלידה. זה הכי חשוב? כן. אוקיי. אז תלך לאכול גלידה, נראה אותך. אחר כך הפילוג, לא של בית אלפא, אלא של המטיילים. קבוצה אחת אוהבי לכת לוואדי, קבוצה אחרת למסע אופניים, והשלישית לעתיקות בית שאן. Superman. All I wanna do is buy, buy, buy.
כאן, כמו שהזכרנו בדרך, אחת הערים העתיקות, עוד פעם היסטוריה מוכחת של 6,000-8,000 שנה, כשההתחלה על התל הזה שאנחנו רואים אותו כאן. כולה מוקפת מעיינות, שטחים פוריים. היא עברה כמה גלגולים, אחר כך כמובן הפלישתים הגיעו להנה, ואנחנו יודעים ששאול המלך, הפלישתים, תקעו את גופתו וגופת שלושת בניו על חומת העיר בית שאן, עד שבאו אנשי יבש גלעד מהגלעד, הורידו את הגופות וקברו אותם בגלעד. מאוחר יותר בנו הרומים את העיר על פי המסורת הרומית על כל סממניה, היפודרום, תיאטרון, מרחצאות, בתי בושת ומקדשים וכמובן שווקים לרווחת היושבים במקום. כשנחרבה בית שאן ברעידת אדמה חזקה, היא נותרה כך מאות שנים עד שבאה היד הישראלית וחשפה את מסתרי העיר שהיו קבורים עמוק באדמה. שהוא לקח את הפסיפס, מה זה? כשכוחם עדיין במותניהם והבטן כבר מציקה, הגיעה שעת המנוחה והארוחה, שכמו תמיד מאורגנת להפליא, הכל מטוטה. ועכשיו כשהבטן מלאה והרוח נינוחה, מתכנסים על מדרגות בית התרבות של בית אלפא להעלאת זיכרונות מימים עברו. כי הרי בלי היסטוריה אין עתיד. אני נולדתי 9 שנים לאחר המפץ ההוא, ולמדתי כי שורשיי נעוצים גם באירוע ההוא. מה הוביל חבורת אנשים מן היפים והמוכשרים שיכולה הדעת להעלות לגדוע ולנתק חבלי שותפות ועשייה בני 18 שנים, לנטוש את הבנים שבנו, את הבתים שבנו, את העצים שנטעו, ובמקרים קשים והיו כאלה גם את בני משפחתם. היום בציון 80 שנים לקיבוץ רמת יוחנן ו-90 שנים לקיבוץ בית אלפא, אולי בפעם הראשונה שזכורה לי, באה קבוצה כל כך גדולה של בני הדור השני והשלישי והרביעי לבעיריי בחיוך, בסבר פנים, לבקש ולאחוז מחדש בקצה החוט שנקרא. ועל כך אני כל כך מתרגש ושמח. עזבתי את בית אלפא בגיל 6. בני גילי, אפשר לקרוא להם במידה רבה ילדי המאורעות. גרנו בבתי ילדים בצל הגלבוע, תסתכלו אחורה, תראו את הגלבוע, ובימים ההם ראינו, בבוקר ראינו את הכפר פקווה, כל רואה שהיה משתעמם, היה לוקח רובה והיה מתחיל לראות לכיוון בית אלפא. הטיול הסתיים והאוטובוסים מתמלאים שוב, והפעם הכיוון הוא הביתה. עייפים, אבל בהחלט מרוצים. היה אחלה יום.